שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת ויחי. מסיימים את חומש בראשית. בפרשה ישנם מספר נושאים, שהנושא המרכזי זה הברכות של יעקב אבינו לבניו. דבר מדהים אנחנו רואים שיעקב אבינו לא מברך ברכה אחת כוללנית לכולם, אלא הוא מברך כל שבט ושבט לפי מה שמתאים לו, לפי התכונות שלו. יעקב לא רואה רק כהנים ולוויים, הוא לא רואה רק רבנים, הוא רואה עיקרים, הוא רואה ימאים, הוא רואה את כל חלקי עם ישראל, 12 שבטים שבונים את עם ישראל. לכן הוא מתאים ברכה לכל אחד ואחד. אבל לפני כן הוא מברך את הבנים של יוסף. יוסף מביא את שני הבנים מנשה ואפרים, ואז יעקב אומר להם בברכה הזו, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותיי אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. הוא משתמש במילה וידגו מלשון דגים. אומר רש"י, למה דגים? כי הם פרים ורבים ואין עין הרע שולטת בהם. יותר מזה אומרים חז"ל, אם ניקח למשל בהמה טהורה, פרה, יש לה סימני טהרה, האם הילדים שלה בוודאות יהיו טהורים? לא בטוח. יכול להיות שתהיה שחיטה כשרה, וכשנבדוק את הריאות היא תימצא טרפה. אז זה לא מחייב שהילדים יהיו טהורים כמו האמא הפרה. מה שאין כן אצל הדגים. אם הדגים כשרים, הבנים שלהם כשרים. אין מה לבדוק. ככה אומר יעקב אבינו. אני רוצה שכל יוצא חלציי יהיו כשרים. כמו דגים. וידגו לרוב בקרב הארץ. שתמיד הם יהיו כשרים. ועל דבר אחד נוסף הוא נותן פריבילגיה ליוסף. שהילדים שלו, מנשה ואפרים, הם יהיו כמו שבטים. הם יהיו למעמד של שבטים. במקום יוסף יהיו שניים, אחד מנשה ואחד אפרים. יותר מזה, הוא מברך ואומר, ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל, לאמור ישמך אלוהים כאפרים וכמנשה. מה זכרו מנשה ואפרים? שבכל ליל שבת כל אבא מברך את הבנים שלו, ישמך אלוהים כאפרים וכמנשה. למה לא כראובן ושמעון? למה לא כיהודה ויששכר? למה אפרים ומנשה? אומר יעקב אבינו מסר עצום לעם ישראל. אתם ראובן, שמעון, לוי ויהודה וכו', אתם ובניכם גדלתם לידי, קיבלתם חינוך שלי. זאת לא חוכמה שאתם ממשיכים את מסורת ישראל סבא. אבל מה יהיה עם הבנים? ביקש יעקב לגלות את הקץ, הוא יודע שהילדים שלו יהיו בגלות ויראו את חשכת הגלות. מה יהיה עם הילדים שלהם? אומר, מי עמד במבחן פה? מנשה ואפרים. היה להם את כל הסיבות לא להמשיך את מסורת ישראל סבא. הרי יוסף היה מלך במצרים. יכל לסטות מן הדרך, לחנך את הילדים שלו על מנעמי השלטון של מצרים. ובכל זאת הבנים שלו ממשיכים מסורת ישראל סבא. אומר יעקב אבינו, אני מאחל שכל יהודי ויהודי באשר יהיה, לא משנה מה הוא יעבור, שתמיד בניו ימשיכו מסורת ישראל סבא. מי יראה לנו את זה? מנשה ואפרים. זה בעצם העניין. זו הברכה של יעקב אבינו לעם ישראל לפני שהוא נפרד. שתמיד תמיד, לא משנה אם אתה חקלאי, אם אתה ימאי, אם אתה סוחר או אם אתה סתם מורה, תמשיך לחנך את הילדים על מסורת ישראל סבא. שבת שלום ומבורך.